כך נפתח הבוקר בצפון הגולן. תעצמו עיניים ותחלמו שזה שלכם. זה הנוף שנשקף מחלון ביתה של משפחת רייזנר בעין זיוון. כחצי מטר שלג ושלווה נדירה. אלו הרגעים של הקסם, 6:30 בבוקר, אין נפש חיה כאן בחוץ במרום גולן, שלג בעומק של חצי מטר שנערם ב-12 שעות האחרונות, שקט מדהים, שלג שממשיך לרדת, רק אנחנו והטבע. כל פעם מחדש, אין דברים כאלה. זה התרגשות שלא, אי אפשר להיפרד ממנה. שלג זה, יש לו קסם מיוחד. השקט, הלבן, הרוגע. אט אט המפלסות החלו לפנות את הצירים. זה מדהים, מדהים. הגענו לפה אתמול בבוקר מחולון. היה מהפך. אתמול היה אפור מלא גשם. כן, גשם. כבר איבדנו תקווה. ופתאום לקראת הצהריים התחיל להתחזק השלג. וזה מדהים, כל כך יפה פה. זה האמת מדהים, מדהים. המראה שווה. גם היום לא התקיימו לימודים בבתי הספר באזורים הגבוהים בצפון. בעקבות התמונות הנפלאות שאנחנו משדרים כבר יממה, המונים ניסו להגיע לשלג. אתה לא יכול לעבור. אתה לא יכול לעבור, אני מסביר לך. מחשש לשלום הנוסעים, המשטרה חסמה את כל העליות לצפון הגולן, ואלה כבר הפקקים שהסתרחו בעקבות כך לאורך קילומטרים רבים. יצאנו בבוקר עם הילד, הבנו שהחרמון חסום, אבל לא חשבנו שגם כל הכבישים ככה. ואנחנו עומדים פה כבר איזה שעתיים. מורזבים. מאוד. באנו רחוק, מיוטף עזה. עד כדי כך, במיוחד בשביל השלג? קמנו על הבוקר מוקדם להגיע עד לכאן. היה קושי קצת לעבור, אבל בסך הכל, הנה, תראו, זה שווה את הנוף השוויצרי הזה שזכינו לו הבוקר. ביממה החולפת ירדו יותר מ-80 מילימטרים של גשם בגליל. וזו התוצאה. הירדן באזור ייסוד המעלה עלה ועלה והפך לנהר של ממש. הנה כאן מפגש הירדן עם הכינרת שעלתה עד הבוקר ב5.5 סנטימטרים. וכך נראים המפלים בשמורת נחל עיון, זרימה שלא נראתה כאן כבר שנים. ובחזרה לענייני השלג, באתר החרמון נערם מעל 1.5 מטר במפלס התחתון. עובדי האתר לא יצליחו לפלס את הצירים ביומיים הקרובים, ולכן האתר יישאר סגור בסוף השבוע. ובינתיים תוכלו להנות משלג בצפון הגולן, הר מירון, יער ביריה, וגם איך לא, לפקקי ענק שצפויים כאן, גם בסוף השבוע הזה.